רב אוסרי לגפן, משל למה דבר דומה? מסכנים עמך תמימים, טועים. אצלנו בשכונה הם בכלל נורמליים, באים גיטרות לבית כנסת, שופרות, רפורמים גמורים, רפורמים. אני אומר לכם, זה רפורמים, זה לא יהודים, זה רפורמים, זה תנועה מתקדמת. והם נראים בני תורה ולומדים משנה ברורה, ואתה מראה להם את החפץ חיים, מה אומר? לא, לא, זהו החרדי, בזו היה חרדי, בזו היה חרדים, אומרים לך. אז תגיד לי, על מי אתה עובד? את מי אתה משקר? אז אומר רב אוסרי לגפן, משל למה הדבר דומה? אומר, היו איזה כת פריצים מחוץ לבית כנסת, גויים, היו מבחינים את הציבור. כל הזמן הציבור היה מתפלל, היה מפחד מהם. יום אחד הם נכנסו לתוך בית הכנסת, השתלטו עליו, הפריצים האלה. אחרי שהם השתלטו על בית הכנסת, אמרו להם, תראו, שאתם יהודים נחמדים, ניתן לכם איזה פינה להתפלל שם. אנחנו פה עושים מועדון. עושים פה דיסקוטק, עושים פה מועדון, עושים פה בר, עושים פה... וכל שנה ביום שהם פרצו לבית הכנסת הם עשו שמחה, שמחה. אומר, שייך שאותם אלה שיושבים בפינה יקומו יעשו מסיבה איתם? נתנו לך פינה לשבת שם. שייך תעשו מסיבה? הנמשל מובן. היו פה תלמידי בעל שם טוב, תלמידי הגאון מווילנה, תלמידי רבי ישראל סלנטר בארץ הקדושה הזאת. התחילו להפריח פה חיי תורה. היה שלום ושלווה בין היהודים לערבים. איזה שלום ושלווה היה. הערבים היו מנשקים את העפר שיהודי היה דורך עליו. היו מתחננים שיהודי ידרוך בקרקע שלו. הם ראו צלם אלוקים. צלם אלוקים הם ראו. באו לפה אותם אלה פריצים. וחיללו את הארץ, ותבואו ותטמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה, כי פנו לי עורף ולא פנים. אומר, ואתה הולך חוגג עם זה? אתה הולך עושה על זה שמחה וששון? זה רבן יהודה צדקה. זכר צדיק, זו הייתה השקפה של רבותינו, הייתה ברורה. רק מסכנים, בדור שלנו אנשים התחילו להיות מבולבלים. הם מסכנים. כמה הזוהר חוזר על זה, שזה יהיה הניסיון של הגלות האחרונה. זה יהיה הניסיון. מי שידע להתבדל מהם. ברוך השם, הרמ"א מפנו כותב בספרו עונת הלם, שיום ה' באייר זה 30 יום קודם יום שבועות, למה תמיד אייר חסר. אומר, והיום הזה מסוגל ללמוד בו הרבה תורה. איך הוא יודע הרמ"א מפנו? אומר, נתן להם השם שכל לאותם לעשות יום בטלה, יום שביתה, אף אחד לא הולך לעבוד, כולם באים ללמוד תורה. כן? קודם זה חג השבועות. אז לומדים בזה תורה, ודאי. אבל שלא נתעי רבותיי. אמרתי להם בכנסת, רוצים לאכול על האש לבריאות, תאכלו על האש. גם מרן הרב עובדיה, יש לו חתן שיקוטאי, גר אז הוא עושה על האש. אז הוא אומר, תשלח לי מנה אחת. ככה אמר לי מישהו בני ביתו. אתה רוצה לאכול על האש? חגו לי, זה נכון הסיפור? חגו לי יברר לנו את הסיפור. חגו לי קרוב לרב, הוא יברר את זה. ככה סיפר לי מישהו בני ביתו של הרב. הוא אומר לי, אל תדבר הרבה, תשלח מנה אחת על האש, תגעו לסיפור.